หูยשלום לכולם, כאן ג'ו מהיידן גאנס. אני משחק סרג'נט סימולייטור. זה הולך להיות קשה בטירוף. אתם מסתכלים עליי או על המשחק? לא סתם. יאללה, בוא נראה לאן אנחנו צריכים ללכת בדיוק. לאן? לפה? אופרשנס, יאללה, בוא נתחיל לשחק. אני לא הולך לעשות עכשיו את ה... איך לשחק את ה... DLC החדש, למרות שיש לי אותו, של דונלד טראמפ. אני לא הולך לשחק בזה, לא הולך לשחק ברגיל. אם תרצו לראות אותי משחק בדונלד טראמפ, אני אשמח. על אופרשן מיקי, קדימה. בוא נעשה את זה, אנחנו הולכים לנתח את בוב. תקשיבו חברים, אני מצאתי את בוב, עכשיו במצב אנוש. כנראה שהוא נדרס על ידי מכונית, לא ברור מתי זה קרה, מאיפה זה קרה ומי עשה זאת. מדובר בתאונה של... נאו ברח. בוא נתחיל. אוקיי, רגע, איך אני... אוקיי, אני קצת שיחקתי בזה בדמו, אני זוכר ששיחקתי בזה בדמו, והחלטתי לקנות את המשחק הזה. יא, איך אני משתמש בלחצנים? אוקיי, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה. טום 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 טום. מגניב. אוקיי, וג'יזר. אוקיי, קלטתי. בואנה, אני אקח אותך. אני קצת חובבן. אני המנתח החובבן. שלום לכולם דרך אגב. וואי, זה קשה המשחק הזה. לא אמרו לי שזה כזה קשה. האמת שאף אחד לא אמר לי על המשחק הזה. פשוט ראיתי את זה ביוטיוב וחשבתי על הסרט הזה. איך אני לוקח אותך? רגע, יש פה עוד אולי? רגע. 2 hours later. אוקיי, הבנתי איך לשחק נראה לי. כן, הבנתי איך לשחק. רגע, עוד פעם. בסדר, נראה לי שבסדר עכשיו. איך זה יופי. וואי, קשה לחצנים, מי עשה את הלחצנים? אני חייב לעשות עם קונטרולר, אני לא יכול. ליטל שיט. הלב שלך, אני אפתח אותו רק. תן לי לפתוח, תן לי. פאק. שיט. אומייגאד, זה קשה. כן, יופי. יופי. עכשיו לפתוח. יופי. למה? למה? בוא נעשה את זה ככה. אני ממש שנוב במשחק הזה, אני לא יודע מה קרה. אוקיי, בוא נעשה את זה ככה ו... רד! אתם יודעים מה? נמאס לי. פשוט נמאס לי מהמשחק הזה. בוא נעשה את זה. יש לי משהו טוב להראות לכם. רגע, משהו שלמדתי. לא היום. רגע, או. Let's eat ו... כן, קיבלתי על זה achievement, אתם מאמינים? כן, בוב, כן, קבל את זה. אמנם נדרסת, אבל אני יכול לעשות מה שבא לי. אני לא יודע אם זה על זמן, את האמת. יש שלא, כי אני לא טוב לסיכי זמן. כן, מעולה! הצלחתי, ניצחתי. יופי, עכשיו רק נשאר לקחת את הלב שלך. את הפאקי לב. לקחתי את זה? לא לקחתי את זה. רגע, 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 לא. אוקיי, בוא ניקח את זה, את הדבר הזה, אני רוצה לקחת את זה. יא בן אלף, נרסק אותך בוב, נרסק אותך, אתה מבין את זה? אומייגאד, הדבר הזה חזק. אוקיי, זה הלך בהצלחה. עכשיו זה. זה כמו הלייזר בדונלד טראמפ. כל הזמן מדבר על דונלד טראמפ.
כי הוא חבר טוב שלי, אתם יודעים. אני והוא זה זוג, לא סתם. תהרוג אותו כבר. אומייגאד, אומייגאד. נראה לי שהזמן עוזל. זה בסדר. זה בסדר, הכל טוב. אני לא אוהב לראות דם, זה לא טוב לי. רגע. בוב! זה לא פה! מזכירה של בוב, מה עשיתי לך? זה היה קשה. אני מודה, זה היה קשה לצפייה. אתם לא יכולים להודות בזה. אני גם נכנס למשהו לעין, זה לא אמיתי. זה אמיתי מה שקורה פה. פשוט לא מאמין. טוב, בוא נתחיל. זה לא עובד לי. רגע. הנה הוא פרי שלי. רגע, נכנס למשהו לעין, הציפורן שלי נראה לי משהו. רגע. זה לא פשוט המשחק הזה. אני לא יודע איך זה בקונטרולר, אבל זה לא פשוט. יש לי קונטרולר, אז רוצים שאני אביא? לא, בוא לא נביא. אנחנו לא עושים את זה. אוקיי. אני רוצה את הבקבוק הזה. תביא לי את הבקבוק. ככה. אוקיי. עכשיו. זה ככה. רגע. לא! הבקבוק נפל לי. אוקיי. בוא ניקח את זה. נעשיז את זה וואלה יאה, רגע בוא נעשה את זה באמת וואו יאה יאה, רק עד רק עד סתם לא, באמת שלא רגע בוא נוציא את זה בוא מדברים לא דקה אוקיי נתפלתי קצת בלחצנים, אבל הכל יהיה בסדר. למה זה לא נותן לי? אתה קצת חוסם, אוקיי. אני אקח את זה. למה זה לא נותן לי לקחת את זה, יאללה. אוקיי, בוא ניקח את זה ככה. ככה, אוקיי? לא, לא עבד? אוקיי. לא, זה לא עובד. אודיו ג'אנגל. אודיו ג'אנגל. לא סתם. יש פשוט, יש אנשים ששמים את הקופירייט שלהם. לפעמים זה מציק. אני הצלחתי. הגלימה! ליד שלי יש גלימה, חברים! לא, תפי לי את זה. תפי לי! זהו, מספיק טוב. וואי, יש פה לאגים ברמות מטורפות. ליד שלי יש גלימה! בואו, בוא נשים את זה עליו. לא, פאק? וואי, משחק איזה לאגי ברמות. באגי, סליחה, לא לאגי. באגי, סליחה. אוקיי. זה די ריאליסטי המשחק. זה די ריאליסטי. יש! We got the hammer. We got it. אוקיי? לא! לא! יש! אוקיי. עכשיו. אוקיי. יבין אלף. תמות, תמות. אני מצטער, פשוט. אני פשוט, איך קוראים לזה?
אני מת על כל הדיוטי הזה, אני לא יכול. פשוט לא יכול. אך, אך, לא. רגע. אני לא, לא לקחתי את ה... אני אגיד את האמת, לא לקחתי את זה. דבר פשוט. נשים את זה ככה. אז לא. אני רוצה לקחת את זה. כן? בדיוק. אוו, זה טוב, אוקיי? זה טוב. ואני אקדח לו בראש. לא יודע? יאה. לא, לא נעים. כן, אני קודח לו בראש, אתם מבינים? אני כל הזמן מדבר פה וזה קודח. What the freak? בוא ניקח את העצם. או, עצם. Oh my god, oh my god, תצא משם, תצא. זה כמו לשחק פרובבלי ארצ'רי, אני רציני איתכם. משחק הזה קשה ברמות. That's it. זהו זה. וואו. רגע, בוא נעיף את הנשק הזה. What the? זהו. טוב. פאק. הסתכלו על זה. טוב, ביי. אוקיי. רוצה לקחת אולי סכין או משהו? I got a feast. As you awesome, stay awesome. Stay awesome, bros. Stop. I love you, but yeah, no good. אני רוצה לקחת ככה. הצלחתי. אני הצלחתי, או מי קרה. אני אעשה את זה ככה. בדיוק. ונתחיל שלב הזה של הסיפור. נראה לי שהצלחתי. איפה הסכין שלי רגע? אה, הוא עדיין עושה ביד יופי. עוד פעם, אני לא מבטיח לכם. עוד שנייה מת. כבר נכשלתי איתו. רגע? אוקיי. What the freak? אני לא מצליח. טוב, זה הכל. זה היה הכל לבינתיים. אני מקווה שנהניתם. אל תשכחו להוסיף לייק, לעשות סאבסקרייב ולהגיד בתגובות מה היה. איך התרגשתם? איך לא התרגשתם? יאללה ביי.
ושנינים. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב.